נקודות הצטיינות בחינוך גופני. לחלוקת התעודות אני מתכוונת להזמין את יוסי ביבר, רכז חינוך גופני. השתתפות והתנהגות למופת במסגרת שיעורי החינוך הגופני ובזמן הפנוי. 3. ייצוג בית הספר באחת מהנבחרות בבית הספר. 4. עזרה וארגון במפעלי הספורט והאליפויות בבית הספר. וכעת שמות המצטיינים. שר פדידה, תלמיד למופת, משחק במתחילת הכדורגל של בית הספר. פיק ניידיק, תלמיד למופת, תרם רבות למתחרת הכדורסל של בית הספר. קורל יעל, בן אחת, תלמידה למופת, מייצגת את העיר חיפה ונבחרת מעופפי חיפה. נבחרת של גלגלים רותם שלו. מרינה מירקוביץ' של בית חמש. תלמידה למופת, ייצגה את בית הספר בנבחרת, הוא רוצה לסדר את אחריות אתלטיקה. אלונה פושקרבסקי, בית חמש. תלמידה למופת, טניסאית בעלת הישגים גבוהים ביותר וייצגה את בית הספר בנבחרת הכדורסל וכדורשת. פורת עופרי, בית שבע, תלמידה למופת, מייצגת את העיר חיפה ונבחרת מעופפי חיפה. ללקי אדיר, בית שתיים. אדיר, תלמיד למופת, שחק בנבחרת הכדורגל של בית הספר. סייד גיל, תלמיד למופת, מתחמם ברכיבה על אופניים. יבגני מאירקוביץ' של בית ארבע. יציין את הספר ומרוצה סדרת אחרויות אתלטיקה. אבי בראל, מייצג את הספר ומרוצה סדרת. עידן גפן, תרם רבות בארגון אליפות הכדורסל של בית הספר. סלח ליאב, תרם רבות בארגון אליפות הכדורגל של בית הספר. ואופק כהן, שתרם גם הוא לארגון אליפות הכדורגל של בית הספר. תודה.
תזכורת קטנה לגבי צוות המחנכות שליוו אתכם במשך 3 שנים. לחלוקת תעודות הצטיינות לימודית, אני מתכוונת להזמין את שלומי דהן, מנהל בית הספר, רחל לוגבק, מנהל חטיבה העליונה, צוות המטל יצחק, היועצת של השכבה, צוות המחנכות, י"ב 1, עינב טובול, י"ב 2, נטל טיבי, י"ב 3, שלום פרגר, י"ב 4, עדי ליכטנשטיין, י"ב 5, ליבת חיון, י"ב 7, דליה פריאל. טוב, מכיוון שזה עירוני צריך הרבה סבלנות, אנחנו לראות לפי כמות הספרים שיש פה רשימה ארוכה מאוד של מצטיינים. אנחנו נתחיל. מתחילים עם מצטיינות יתרה, מה שפעם התלמידים קראו הצטיינות ערב. י"ב 1, אביטל ספיר. איתי אלקסלסי, י"ב 1. תומר אונמבאו, י"ב 1.
שחר כדורי, מבית אחת. עדיין מבית אחת, גליה פוליה. טל שבדש, מבית אחת. דרור בר, אביב ברק, מעיין וסרמן, סיוון ור, הוד זיידה, לי מנחם יוזבי שלוש, שיר נבא, יוזבי שלוש, קראתי כבר למאיה סגל? מאיה סגל, הדס רייסמן, י"ב שלוש. אריאל שחם, י"ב שלוש. י"ב ארבע, אביחי בן חיים. חגית לב, מבית ארבע. יבגני מירקוביץ', מבית ארבע. צריך לציין שהממוצע של יבגני הוא השני בסדרה. הוא כמעט הגיע לממוצע הגבוה ביותר, אך אותו השיגה אותו בנקודה קטנה. בלה פרלה, י"ב ארבע. עמית לוי. עמית לוי. מרינה מירקוביץ', 99.1, איך עושים את זה, אני לא יודע. וגם ספורט הייתות תהיינו. דניאל מיכדו, בן חמש. זוהר משאלי, מבית חמש. ליאור פולק, מבית חמש. איתי צביאלי, י"ב חמש, אלוף הארץ בכימיה. כהן אופק, י"ב שש. אנחנו עוברים לבית שבע, יובל עפרון,
אבי בראל, בבאר שבע. יורי יורימנקו, בבאר שבע. דנית כהן, מבית שבע. אמרתי לדנית היא שלישית אחרי משפחת מייקוביץ'. אביתר, סבא, מבית שבע. עידן סגל, מבית שבע. גל קסטן, מבית שבע.